נקודה ראשונה. בשיעור הקודם למדנו על עליית העולמות, כאשר בשעה החמישית מתעלים כל העולמות למקומם שצריך להיות בגמר תיקון, פרט לבב תחתונות דעשייה. נקודה הבאה. בשעה העשירית, גם בב תחתונות דעשייה עולים למקום נוקווה דעצילות, שזה המקום הנכון שאליו היא צריכה להגיע. נקודה הבאה. כל המקומות שאליהם צריך להגיע נגזרים מגדלות, מעולם הניקודים. כן, בלי גדלות, מעולם הניקודים. היות ועולם הניקודים הוא הזיווג שמראה על גמר תיקון, אולם עם טעות. ומכאן אנו מבינים, במקום שקלקלת, אבל פעלת מטעם רצון לתקן, שם גם תמצא איך לעשות את זה שוב, אבל בצורה מתוקנת. נקודה הבאה. מה ההבדל בין עולם לנשמה? הרי הכל בתוך האדם. נקודה הבאה, תשובה. העולם היא תפיסת האדם את סביבתו. הנשמה היא ההתייחסות של האדם לסביבתו, דהיינו לעולם. נקודה הבאה. תפיסת העולם, תפיסת סביבתו של האדם שהיא העולם, יכולה גם להתעלות. אפשר לראות רק את הגשמיות של סביבתו, אפשר לראות את הסודות הפנימיים בתוך סביבתו. יכולים להיות גשמיים, יכולים להיות רגשיים, יכולים להיות רוחניים, וכן הלאה. נקודה הבאה. גם בתפיסת העולם יכולה להיות שגיאה, וגם בהתייחסות אליה יכולה להיות שגיאה. אולם עיקר התיקון של הנשמה הוא בהתייחסות לעולם. נקודה הבאה. בשעה העשירית, בעלייה הבית, כל העולמות הגיעו לתיקונם, דהיינו, אדם הראשון ראה את הסביבה בצורה הנכונה, השלמה, במקום עולם הצילות. ההתייחסות לעולמות שהיא נקראת נשמה, לא היה בה את הכוח להתייחס בצורה של תענוג, כי לא הגיע יום השבת. עד כאן היום, תודה רבה.